שולי מגיע אלינו, הופה, הנה שולי איתנו, מגיע, תענוג חברים, שמענו קצת את ההכנות, חג שמח, מועדים לשמחה. קודם כל אני חייב להגיד לך שאני שומע אותך לא מעט, מתרגש לא מעט, במיוחד כשאני שוטף את הבית לשבת, אז שם שירים, ופעם אחת גם עם דמעות, הדואטים שלכם והדברים האלה. זה אתה שוטף עם הדמעות, אתה שוטף. פשוט תענוג. וראיתי את ההכנות שלכם, קודם כל, קצת בכמה מילים, אנחנו בתקופה לא פשוטה לעם ישראל. כן. אני חושב שנולדת בבני ברק, אם אני לא טועה, נכון? נכון. אז בעיר גם שם התקופה לא פשוטה, וגם ירושלים, ובכלל כל הארץ באותו מצב, ואתם בתקופה הזאת מסמכים באמת את עם ישראל כאן בערוץ 20. איך זה כאמן להיות בתקופה כזאת? תראה, זו תקופה מאתגרת. דווקא ממני מוציאה דווקא הרבה יצירתיות, המצוקים האלה. כמובן שחסר לנו מאוד מאוד הנושא הזה של ההופעות. אני אגיד לך את האמת, יש כל כך הרבה דעות שהלירה, השקל וחצי שלי לנסות לזכור שבסופו של דבר התקופה הזאת מנועלת על ידי הקדוש ברוך הוא. שזה קשה מאוד לזכור, כי כל הזמן אתה אומר, אוקיי, אתה רואה, כל הזמן אתה עסוק בסיבות ולא במסובב. והפעולה שלי שאני מנסה, ולא, לא תמיד בהצלחה, אני חייב לומר, בסבב הראשון יותר, הסבב השני תפסתי קצת לא מוכן, וקצת חסר סבלנות, ועם קוצר רוח, הפעולה שלי והניסיון שלי הוא באמת, לפחות לגבי עצמי, לנסות לזכור שבסופו של דבר, הדבר הזה מנועל באיזושהי צורה, ולא רק שהוא מנועל, הוא מנועל לטובה. מתחילתו ועד סופו, לא רק בסופו של דבר, כן. אנחנו מאמינים. אפילו שעל פניו, אני לא תמיד בחוויה הזאת, וזה קשה מאוד, אבל זאת הפעולה שלי להזכיר לעצמי, אתה יודע, זה שעת מבחן. אתה כל החיים שלך מדבר אמונה, אמונה והשגחה פרטית, ואין עשב שלו, אין מלאך שלו מונה עליו והשגחה פרטית, והנה בא רגע המבחן ואיפה השגחה הפרטית, אתה כל היום רק באינטרנט מחפש פתרונות. אז אני אומר, זאת העבודה שלי כלפי עצמי, לא תמיד בהצלחה, אבל גם קצת זה טוב. אולי עכשיו אפשר לומר, זה לא היקה, הנה אנחנו רואים כאן את הכל. נמצא לנו מול העיניים. אתה יודע, אני לא מכיר, אני רק 51 אוטוטו, אבל אני לא מכיר באף שנה בעם ישראל שראינו כל כך הרבה סוכות בחוץ ותפילות ברחובות, כן. ודברים עד לא מזמן אפשר לראות הרבה הרבה, כן, הרבה, נסתכל הרבה, הרבה רואים את הקדוש ברוך הוא נמצא פה בכל תראה גם בוא נאמר ככה, זה כאילו יש משהו אצילי בנגיף הזה. אם הקדוש ברוך הוא היה רוצה לפרק את העולם והיה נותן לאיזה כל מיני משוגעים מתחילים ללחוץ על כל מיני כפתורים. אוי, איזה צונאמי קטן, לא חסר מה לעשות. הוא עושה את זה באיזושהי צורה עדינה, אז יש משהו שבאמת קשה שלא לראות את האלוקות שבדבר, גם אם כל העסק הזה הוא פייק. כי זה רק מראה לך, אתה יודע, יש דיבור של רבי נחמן מברסלב, הוא אומר שמשיח יכבוש את העולם בלי עירייה אחת. וזה תמיד היה לי קשה. המשיח בא לדבר אהבה, לדבר יהדות, בלי יריעה אחת, הוא יכבוש את העולם, כולם ירוץ לך. אבל פה נותנים לך ככה להרגיש באיזה טעימה, איך בלי יריעה אחת, כל המויכין של כל העולם משתנה וכו' וכו'. מדהים. קווה לראות טוב בעזרת השם. שולי יקר, מה אנחנו אמורים לראות כאן הערב? ראינו קצת ההכנות, את ה... לראות יהודי זקן, שר. מה זה זקן? יחד עם אמיר דדון, שיתופי הפעולה שלכם מדהימים. יש לנו הופעה, ברוך השם. הופעה עם אמיר דדון שהוא חבר אותו ויש לנו, יש לי תענוג מאוד גדול להופיע איתו וגם שירים. תראה, זה לא רק פריילך, למרות שהערוץ טבע ממני להגביר פריילך, אמרתי להם חבר'ה, אז תזמינו את האנשים הנכונים, אבל אנחנו נדבר גם על התקופה בתוך השירים, גם על זה. האמת היא שאפילו לדעתי אני אספר איזה סיפור מאוד יפה על סוכות. ובמילה אחרונה, דיברנו על זה כאן קודם באולפן, אנחנו רואים בשנים האחרונות יותר ויותר אמנים שאינם חופשי כיפה, שמתחברים למסורת, המילים בשירים מקבלות משמעות אחרת. חלק שאתה עובד איתם גם... אתה רוצה לדבר על המהפכה המדהימה שקרתה בעניין של המוזיקה היהודית, זה פשוט בלתי נתפס. זה היום כבר לא איזשהו טרנד חולף, זה כבר מה שנקרא, זה עיקר, זה בסיס. הסיבה לזה לדעתי, מתוך האמונה שלי, אני מאמין שכל יהודי יש בו איזושהי נקודה. עכשיו, כשבאים ואומרים לו ככה וככה, וכשזה נכנס לכל מיני עניינים פוליטיים, חברתיים וכו' וכו', הוא לא יכול לשמוע. אבל כשזה שיר, שזה לא נוגע אליו, זה מישהו שר שם,
הוא רוצה לשמוע, כי אי אפשר להסביר את התופעה הזאת, זו תופעה מדהימה באמת, בכל קנה מידה, זו תופעה תרבותית שהרבה קולמוסים יצטרכו לכתוב עליה, מה קרה פה עם הדבר הזה, ואני חושב שמה שקרה פה זה רק מלמד על הפנימיות של העם שלנו, שבסופו של דבר רוצה טוב, ורוצה אלוקות ורוצה אמונה, אני מאמין בזה. הרעיון איתך שווה כבר גם את ההופעה, תאמין לי, פשוט תענוג, תודה רבה. שיהיה רק נחת, למי אני מחזיר את זה? בשורות טובות, שולי רן, תודה רבה.